בכל שש הפעמים שהפועל תל אביב הגיע לאצטדיון הזה מאז, היא ניצחה, גם בתור מערכת, גם בתור אורחת. הפועל תל אביב מתנהלת יפה מצד ימין, הנה מגיע גם הכדור אל הראש של גוזלן, ומשם גבוה מעל השאר. התקפה ראשונה, התקפה יפה. בינתיים בלי אזורוב, פתח תקווה הולכת קדימה, יעקובוביץ', שגם בועט לעבר השאר, לא רע, יעקובוביץ'. יעקובוביץ', יציאה של עמוס, הוא נתקל שם בדרך, הוא נתקל בדרך בשחקן שלו, עבירה אין, ברמוט, מצליח להעביר את הכדור, איזה מגיחה ואיזה הצלה ואיזה עוד הצלה. ה-1-0 של הפועל תל אביב היה רשום פעמיים בהתקפה הזאת, גוזלן פעם ראשונה, אז אולי בפעם השנייה. שובר מוט, עוד הרמה טובה שלו, והנה בשער, והשער הוא של סשה. אמרנו שהפועל תל אביב צריכה את ורמוט עם עוד כמה מהלכים כאלה, וזה בא, ורמוט מבטל את שלושת השומרים שיושבים עליו. כאן פתח תקווה בוחנת את התיירנות שלו, ובוחנת עוד פעם תיירנות שלו, וזה שוויון! שוויון! כן, עוז פרץ מנסה את המספרת, הוא נמשך לעומד שם, הכדור פוגע בו בעוז פרץ ונכנס פנימה. מכבי פתח תקווה משווה ל-1-1, קניוק הוא זה שבועט, זה פוגע. אבו ליג'ה, או, כדור טוב שלו, וגוזלן נוגח מעל השער. טעות של אבו ליג'ה, פרץ בועט לעבר השער וכובש! 2-1 מכבי פתח תקווה. פרץ שוב עושה את זה, מספק את הסחורה כאשר הוא קם מהספסל, אבל את הפרחים מכבי פתח תקווה צריכה לשלוח לאבו ליג'ה, שהחליק על הדשא, איבד את הכדור, ומכאן הכל עוז פרץ. סשה, אבו ליג'ה מספק עוד כדור יפה לתוך הרחבה, ומשם שרם בהזדמנות נהדרת. קרן יוצאת מהר, והנה באה גם הביטה לעבר השער, והנה עוד אחת, אבל שום דבר לא נכנס כאן. נגמר. אסי דום והפועל תל אביב עם הפסד רביעי ברציפות. זה התחיל טוב במחצית השנייה עם שער של סשה, אבל אחר כך מכבי פתח תקווה עשתה את החילופים המתבקשים, ופרץ שוב מעניק לה את הנקודות. 3 נקודות הוא נתן לה בטדי עם שער הניצחון, נקודה אחת כאן עם השוויון נגד מכבי נתניה, ועוד 3 נקודות עם שער הניצחון מול הפועל תל אביב. הערב מכבי פתח תקווה מנצחת, והפועל תל אביב בדרך למטה, ומי ינחם את השחקנים של הפועל תל אביב? מי יעזור להם להתגבר על הדמעות האלה?